אז מה קורה אם ניתן לי סוף דש? והיום אני הולך לעלות ל-5,000 ואם כשאתם רואים אני 4,995. אני הולך לעלות עם דריל בזום. יאללה, בואו נשים. אני יודע שאתם שומעים אותי כי אני מצוטרת. אני מוזכנים. אז אנחנו צריכים לעשות טוב מקום שני או ראשון, וזהו, עלינו, עליתי ל-5,000, ואני ממש רוצה לעלות, זה פשוט, זה הרבה מאוד 5,000, ואם אתם לא מבינים כמה אני מתרגש המון המון המון. רגע, בוא נרוג את הפרימו הזה. קפוץ עליו, אבל מי זה אבית? אני אעזור, אני אבוא לעזור לחבר שלי. לא, אני בורח, אני בורח. אני אעזור לעבור כמה מילים יותר. פעם שעשה את זה. לא, לא, לא. חברת, תשרוד, חברת, תשרוד, חברת. אל תלך אליי. מה אתה עושה חברי? אה, דמתה? אוקיי, אוקיי. יפה מאוד חברי, יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד, מאוד, מאוד. לא, חברת תשרוד, חברת תשרוד, אני מאמין לך. טוב, יצא לחברת דמתה. לא, לא. עכשיו נעבור לדמות שאני הכי אוהב במשחק, ברוק, אפילו יותר מקרו וליון וספייק. הם טופים. זה מאוד משחק, ולא. הייתם כבר פגעתי? ברצף. איזה בוט כל המלים מצווה את הפרש. פרש ישון. ברוך, ברוך, יפה. פליז. פליז, כל שני. אומייגאד, לא מקום עם 10. עם 11. בבעיה. יש חבר'ה, ג'י, נראה לי עלינו? כן, חבר'ה. עליתי ל-5,000 גביעים. איזי. 5,000 גביעים. נפתח לכם את המגה בוקס הזאת. אומייגאד. טוב, יאללה. פתחנו. ו... 6,000? לא, 5. 100 שלי, 9 שלי.
באבל 19, בול 21, פייפר 28 ופוקו 42, למרות שאני לא משתמש בפוקו, אבל בסדר. 12 טוקצים. אומייגאד, וואו, אחלה פתיחה, את האמת. יצא לי לפייפר ולבול ושלי, למרות שאני הכי אוהב. סליחה. בקיצור, גדיתי ל-5,000 די ריי. בקיצור, עליתי ל-5,000 גבים, כמו שנהנתם, כמו שאהבתם, תודה רבה. אנחנו נתראה ב-6,000 גבים ובעוד אלה. יאללה, ביי.